זוהר הקדוש, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם עמודים קפ"ז, קפ"ח, קפ"ט. אנחנו נמצאים באות שכ"א בעמוד קפ"ז בכרך ג' ותחזי כל בני עלמא בשעתא דנימי על הרסיו בליליה וליליה פריש גדפה על כל בני עלמא תם מטעם הדמותה ומגוד דתם מטעם הדמותה הירוך המסבא שתיה על עלמא וסייב עלמא ושריה על ידוי דברנש ויסטייב בואו כל בני העולם בשעה שישנים במיטותם בלילה והלילה פורס כנפיו על כל בני העולם תואמים אז טעם המוות ומשום שתואמים טעם המוות רוח הטומאה הזה משוטט אז בעולם ומטמא את העולם ושורה על ידיו דיינו כלי עשייתו של האדם והוא נטמא מה זה לילה? זמן הסתרה כאשר אין גילוי לאורו יתברך גילוי האור יש רק כאשר השכינה שורה כי האור תמיד ניתן בצורה בשכינה ולא בחומר הרצון לסיפוק אישי זה בחינת החומר זה הנוחיות של האדם הרצון המשותף שהיא צד הנשמה היא הצורה המשותפת היא נקראת השכינה הקדושה האור ניתן בשכינה הקדושה ולא ניתן, לא ניתן בפרטיות לכן אמר לנו שעם חטא אדם הראשון עם חטא שלמה המלך עם אנשים הסתלקה השכינה הקדושה כפי שראינו בפסוק ויגרש את האדם אומר מה זה ויגרש את האדם ועוד שלאחר מכן כתוב וישלחהו השם אלוקים מגן עדן אז אם כתוב וישלחהו מגן עדן למה כתוב ויגרש את האדם למה כתוב פעמיים אלא למד ויגרש את הכוונה גירש את המלכות ובשל כך, בגלל שגירש את השכינה הקדושה, לכן נטמא. פה אומרים לנו שגם בלילה הוא נטמא. מה שלושה לילה? זה גירוש השכינה. והשאלה למה? הרי לילה זה המלכות. אלא, כאשר הלילה הוא לא בא כדי לקיים את היום, הוא לא בא לבנייה כדי שיהיה יום, אז הוא לא משמש את היום. זה כמו שאישה לא משמשת את בעלה. זה כמו שהרצון לא משמש את הנשמה, כמו שהגוף מנותק מהנשמה, ואז הוא גוף בלי נשמה, וזה טומאה גוף בלי נשמה. ולכן הרשע רע, הוא נתפס בגוף בלי נשמה, הוא נתפס בלילה שבו לא לומדים תורה, בלילה שבו לא זוכים באמונה. כי להגיד בבוקר חסדך יש לזה תנאי, שאמונתך תהיה בלילות, דיינו בזמן הסתרה, בזמן גלות. ואם אין אמונה בזמן הגלות, אז הלילה מתאמה. אבל אם יש אמונה בזמן הגלות, אז, או בזמן הלילה, אז הלילה לא מתאמה. לכן אם אומר לנו פה שהלילה מתאמה, מדובר בזמן הסתרה. עוד שינקף מת. וחד יתר ויתד הרלי נשמתי. בכל מה דקרה בידוי. כולו מסעבה, בגין דשארי עליי רוח מסעבה, ולדה, לאי סב ברנש מנוי לאלבשה. ממן דלא נעתי לידוי, דהמשיך עליי רוח מסעבה, והסתה הבית לרשות, לאי רוח מסעבה, לשארי בכל אתר, להשתקח רשימו מסתרי. כשמקיץ, וכשמקיץ משנתו, ונשמתו חוזרת אליו, מה זה שאדם מקיץ משנתו? היא בחינת הנקודה שמתעורר לעולם רוחני וזוכר שהעולם הגשמי הזה הוא עולם של שינה הוא עולם של טומאה
ומתעורר ואומר לעצמו, יש עולם אחר, יש עולם פנימי שלשם צריך להתעורר. ורוב הזמן אנחנו ישנים ולא זוכרים שיש כזה עולם. כשמתעורר, בכל מה שיגע בידיו יטמע הכל. למה? כי הוא טמא. מצד אחד מתעורר לקדושה, מצד שני הוא טמא. מה יעשה? משום שרוח טומאה שורה עליהם, על הידיים. בכל מה שיגע בידיו יטמע הכל. ועל כן לא ייקח איש את מלבושיו להתלבש במי שלא נטל ידיו. אז מה הפתרון? הפתרון הוא נטילת ידיים. מה עושה נטילת ידיים? מתארת. טהרה מעולם הזה. טהרה מהלילה. טהרה מהנחש. הטהרה של האדם היא על ידי כך שמסכים שכל עשיותיו לשם שמיים. לפחות כהחלטה אמונית, שכך מתחילים את הבוקר. קם מהמיטה, מיד ליד המיטה יש לך כלי לנטילת ידיים, ונותן את ידיך דבר ראשון לפני שעושה כל דבר אחר. כי אם אתה תיקח את הלבושים שלך מאדם או מידיים שנטמאו, מה זה לבושים? הכלים שתרגם אתה מקבל את הערה. אם אתה לוקח את הלבושים ממקום טמא, אז אם תקבל הערה, זה יוסיף לך עוד חטא. כי כל מי שמטמא עצמו, בדרך שאדם הולך, מוליכין אותו, למדנו בשיעור הקודם. ואז האדם מוסיף לעצמו מלאכים רעים. מי שהולך בדרך עליו, בדרך הרע, ממשיך עליו כוח רע מצד הטומאה מזיק אותו. ולקיחת לבושים מידיים טמאות של האדם עצמו וגם של חברו מוסיפה לו כוח רע. למה? כי המשיך על עצמו רוח הטומאה ונטמא, ויש לו רשות לרוח הטומאה זה לשקול בכל מקום שמוצא רשימה מצידו. לכן יש להיזהר מאוד מידיים טמאות, מעשייה טמאה. למה עם ההתעוררות, למה לא הוא מתחיל דווקא להגדיל את המוחין שלו ודווקא מתחיל מכלי המעשה, מהידיים? ובכל זה כאילו דילוג שלב. מכיוון שההתעוררות של האדם מחייבת קודם כל לראות שהוא רחוק. כי התשובה של האדם מתחילה בכך שאדם חש שהוא רחוק. זאת ברכת ההשבה. השיבנו אבינו אליך אחרי השבה, שהיא השבת פנים, שאנחנו מפנים פנים לבורא יתברך, אז אנחנו אומרים קרבנו מלכנו לעבודתך. למה לקרב אליו? כי אז רואים שרחוקים. אם אדם מתעורר ומשיב פניו להשם ואומר להשם יתברך, אני רוצה עכשיו קשר איתך, אז ההתחלה שהוא רואה שהוא רחוק. אם אדם לא רואה שהוא רחוק, אז הוא לא יגיד קרבנו. דווקא כשבא להשיב פנים, רואה כמה הוא גרוע. שם האנשים נבהלים. מי שרוצה תורה כזאת, שמראה לו מיד שהוא קרוב, מיד שהוא צדיק ונחמד וטוב, אז התורה הזאת היא לא תורה אמיתית. התורה מחייבת לראות קודם כל את הטומאה, כי כשאדם מתעורר, הוא קודם כל יודע שהוא טמא, כי חייבת טהרה לפני קדושה. זה כמו שאדם ירצה קדושה בלי טהרה. לכן התורה, הגילוי הראשון של התורה, שבן אדם שב בתשובה, אפילו מדבר קטן, אפילו כשמתחיל ללמוד, הוא קודם כל רואה שהוא לא יודע, והוא רחוק, הוא צריך להיות כל כולו, בביטול הגאווה, לראות מה חז"ל אומרים לנו. ואז הוא יכול להתקדש בידיעה הזאת, ואותו דבר בכל הדברים. אם לא זאת הדרך של הלימוד, של הפגישה עם האמת, קודם כל לראות שאתה רחוק, קודם כל לראות שאתה טמא, ואז אתה מתאר, על ידי ביטול הגאווה, וכל הבוטח בהשם חסד יסובבנו, והמים מהתורה הם מתארים אותך כמו מהשופיר, ואחר כך אתה נולד כאדם,
אז אתה יכול לבוא ללמוד תורה. אבל איך אפשר ללמוד תורה אחרת? איך אפשר ללמוד תורה בלי טהרה? איך אפשר להתחבר להשם לקדושה בלי טהרה? ולכן הדבר הראשון צריך לראות שאדם מוטמא. ולכן ההתעוררות הראשונה של האדם בכל דבר היא קודם כל לראות שהוא רחוק. אבל אם בן אדם הוא בעל גאווה, כשהוא מתעורר הוא רק רוצה לראות כמה הוא צודק, ואז אומרים לו שהוא לא בסדר, אז הוא רוצה לברוח. למה? הרי התורה מתשת כוחו של אדם. דווקא כשהוא שב בתשובה, פתאום רואה שמה שיכול היה לעשות קודם, פתאום לא יכול. למה? כי קודם עשה רק בכוחות הגוף. עכשיו צריך לעשות בכוחות הנשמה, אבל רואה כמה שהוא רחוק, כמו שהיה ריש לקיש. אבל לא צריך לפחד זה. מי שמבין שזה התהליך, ורואה שהוא רחוק, צריך לקבל מזה תעצומות נפש. לומר, כנראה שאני מתקרב, והירידה הזאת היא באה לצורך עלייה, והיא רק אתגר כדי לעלות גבוה יותר. עוד שין, כף ג' ועלדה, לאית על ידוי ברנש, ממן דלא נטיל ידוי. בגיד דם שחלי יהו, רוחה בסב, קבל היה ידי נטל מאיה, מיני. ואית לרשות לשרי אלוי, זה ברנש. בגיד כך באי ברנש, להסתמר בכל סיטרוי. מסיטרה דה היחיב יבישה, זה לא ישלוט עלוי. וזו מנקוד שברוכו לאלמה דעתי, לאב רלי מאלמה, אדם דכתיב, ואת רוח התאומה, האוויר מן הארץ. וכתיב, מילה המוות לנצח. עוד שינקב ג' לסולם. ועל כן לא יטול אדם את ידיו ממי שלא נטל ידיו. זאת אומרת, טהרה על ידי טהור, ולא על ידי טמא. משום שהמשיך עליו רוח התאומה, מקבל אותו מי שנוטל מים ממנו, ויש רשות לרוח התאומה לשרות עליו, כי היא הולך בדרכה. אי אפשר להיטהר על ידי טמא. הטהרה צריכה להיות על ידי דבר טהור. עברנו לעמוד קוף פחת, ובשום כך צריך האדם להישמר בכל אשר יפנה. מצד הרש הרע הזה שלא ישלוט עליו. כי הנחש הרע הוא בחינת הנפרדות. שהוא רוצה את הטומאה, כי הטומאה היא נפרדות. ולכן אפשר כשהיא טמאה, היא נפרדת ממעלה. אדם כשהוא טמא, הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. ועתיד הקדוש ברוך הוא להעביר את רוח הטומאה מהעולם. מתי? בעולם הבא. מה זה עולם הבא? בפנימיות האדם. עולם הבא זה לא על איזה כוכב. עולם הבא יכול להיות בכל רגע ורגע באדם, שהוא נקרא פנימיותו. אם אדם רוצה להיטהר, הוא צריך להיטהר מהתפיסות החיצוניות שלו, בתפיסת העולם הזה. אם הוא מתעורר ומבין שיש מעבר לעולם הזה, הוא צריך להיטהר מתפיסת הזמן והמקום המפרידים של העולם הזה. מזה הוא צריך להיטהר. אבל מי שמנסה ללמוד תורה ולטהר עצמו דרך תורה של תפיסת העולם הזה, כמו מי שנטל ידיו מדבר טמא. אבל אם מקבל על עצמו שכל מה שלומד מבחינה חיצונית זה דבר פנימי, וזה רק משל חיצוני או סימן חיצוני, וכל מה שנתפס בעולם הזה זה רק סימן חיצוני, אז יכול גם ללמוד את הדברים החיצוניים כי הם טהרה. יותר מכך, צריך ללמוד שכל מה שלומד מבחינה חיצונית זה רק עיוות שלו של הסתכלות, באמת הכל פנימי. ועתיד הקדוש ברוך הוא להעביר את רוח התאומה מהעולם בעולם הבא, וזהו מה שכתוב, ואת רוח התאומה האוויר מן הארץ. מתי? בלשון עתיד, האוויר מן הארץ. הארץ, כמו שלמיד אותנו הזוהר הקדוש, הוא מבחינת הרצון. הוא כתיב בילה המוות לנצח, משהו שהתאומה היא מוות, והנחש הוא מביא את התאומה, והיא הזוהמה,
מה מביא את הזוהמה לאדם? מה זה זוהמה? שאומר, זאת היא מה? זאת, שהיא נקראת השכינה הקדושה, הרצון ליחד, הרצון לקשר עם השם, אומר היא מה? כמו אותו רשע ששאל, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. מה הדבר הרע ביותר שאדם עושה? מוציא את עצמו מן הכלל. מכלל ישראל, השכינה הקדושה. ובזה מסיים את המאמר, ויגרש את האדם. אז מה הוא ויגרש את האדם? על מה סובב כל המאמר הזה? שהאדם גירש את השכינה, גירש את הביחד. כשאדם מגרש את הביחד, אז יש רשות לרוח הטומאה לשרות עליו. ואז כל דבריו, כל מה שעושה, נעשה בטומאה. השאלה הקודמת, כשאנחנו מסתכלים למשל על פרצופים עליונים, אז הכרת הרע היא בראש, בהתחלה ממשיכים את אור, ואז יש הכרת הרע. למה פה הכרת הרע צריכה לבוא דווקא מהגוף ולא מהראש קודם? היא באה מהמהלכות. אם תסתכל למשל על זיווג דרכה, המתחילה, הראשון שהיה, כשמגיע האור לעיגול, אחרי שכבר היה צמצום, וברור שיש חוק שאסור לקבל בעיגול, והייתה החלטה ליתר דבקות. וכל כוח של דין פועל במקום מצווה למטה. אז כשהרצון, כשהאור מגיע, האור עליון, מגיע לעיגול, הוא דוחה את האור. אבל לפני שהוא דוחה את האור, מה קרה? הייתה הכרת הרע. הוא מכיר שלקבל בעיגול זה דבר רע. לכן הוא דוחה את האור. זה בצמצומן. אז זה קודם כל הכרת הרע. צמצום בית מה קורה? כדי לעשות דיווג צריך מסר דחיריק. מה זה מסר דחיריק? מנוי משניים. ממה? מנוי לא במבטחה. מה הדבר ראשון רואה? שחייב אדם למכור כל קורות ביתו. את כל המקרים עצמם למכור ולקנות מנעלים לרגליו. דהיינו שקודם כל נועל את תפיסתו, מוותר על עצמו, מוותר על הקו שמאל, אחר כך אפשר לבוא לקו אמצעי. אם רוצה להוליד קו אמצעי שנקרא יעקב, קודם כל צריך להקוד את יצחק. אבל מה מגלה מזה דווקא את הקבר? שופרת לרבקה, אותיות רבקה. אבל מזה צריך להיוולד אחר כך יעקב, קו אמצעי. כל הדרך של היהדות היא הכרת הרע לפני הטוב. כשהולכים לטוב, דווקא אז מכירים את הרע. מי שלא הולך לטוב, לא יכול להכיר שהוא רע. מי שמנסה רק לומר הכל טוב, בלי שהוא מכיר קודם את הרע, כמו אדם מנסה לקפוץ למעלה בלי שהוא מתכופף. אין אפשרות כזאת. וכל זה למה בא? כי הבורא נתן לנו לבחור. לבחור, קודם כל להכיר שהבריאה כשעומדת בפני עצמה זה דבר רע, ובתוך ההכרה הזאת נבוא לרצות לדבקות באשם. יכול היה להדביק אותנו בו לבד, אבל נתן לנו את האפשרות לבחירה שאנחנו נבוא לבחור בכך. אנחנו קודם כל צריכים להכיר את הרע. לכן התורה, ברחמה ברבים, קודם נותנת לנו לראות את הרע. ואז מתוך בחירה שלנו לבוא לראות הטוב. לבוא לזכות בטוב הזה שזה הקשר עם הבורא. שזה השכינה הקדושה. לכן החטא הכי גדול שמסלק את הביחד. שמסלק את השכינה הקדושה. ועל זה הוא אומר, שזה המאמר הזה שמדבר על הטומאה ויגרש את האדם. ברזור תקרא את זה ויגרש האדם את. את היא השכינה הקדושה. עוד של כ"ד, מאמר חדש. מאמר והאדם ידע. למדנו שידיעה זה התחברות. ויגרש שלמדנו קודם זה פירוד. לכאורה היינו רוצים לראות שקידושין יבוא לפני גיטין. לא גט יבוא לפני קידושין. אבל גם פה אנחנו רואים, קודם גיטין, קודם ויגרש, האדם תה ביחד. עכשיו הוא אומר, והאדם ידע. מעניין זה. עוד של כ"ד. והאדם ידע את חווה אשתו. שמה אומר לי אשתו, וכי אני לא יודע שזו אשתו? רבי אבא פתח, מי יודע רוח בני אדם? כך כתוב בקהלת.
העולה היא למעלה, ורוח הבהמה, היורדת היא למטה לארץ. היקרא, כמה גוונינית בי, ואחי הוא, כל מילוי דאורייתא, כמה גוונין בכל חד וחד, וכל לו יאות. ואדם ידע, שין גבדל את הסולם, ואדם ידע את חווה אשתו. רבי אבא פתח בכתוב. איזה מדרגה זה רבי אבא? מדרגת חיה. מדרגה של ידיעה, ידיעה של אהבה, של קדושה. פתח בכתוב, מי יודע רוח בני אדם העולה היא למעלה ורוח הבהמה היורדת היא למטה לארץ. בכתוב הזה אומר יש כמה פנים. כמה פנים. וכן הוא כל דבריה של התורה שיש כמה פנים בכל אחד ואחד וכולם אמיתיים. עוד לא אמר לנו כלום. אמר לנו מבט כללי התורה היא אמת. שין קפה. ואחרינו בכל הוראה הייתה מתפרשה ושבין אנפין. לקבל שבין סיטרין. שבין אנפין. ואחרי בכל מילה ומילה דורה הייתה. וכל מי דינפיק מכל מילה ומילה. כמה גוונין התפרשן מיני בכל סיטרין. שין קפה. וכך הם שכל התורה מתבאר בעין פנים כנגד עין קצוות ועין פנים שיש בזעיר אנפין. מה זה עין קצוות? הן בזעין תחתונות שלו, שכל אחד אחד נקרא קצה כמו מלכו, שכל קצה כולל 10 ספירות וזעין פעמים 10 אין עין. עין פנים הם בגר שלו. שפנים זה מדרגת חוכמה, שהם גם כן זין פעמים 10 שבראש שלו. אלא שבחינת גר מכונים פנים בסוד הכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. שהפנים זה הגר, זה הצד החשוב, וזה בחינת הפנים, זה בחינת כלל. והגוף זה בחינת פרט. וכן הוא בכל דבר ודבר שבקדושה, שבתורה. וכל מה שיוצא מכל דבר ודבר, אשר כמה פנים מתבארים ממנו לכל הצדדים. כמה פנים, דהיינו כללים, לכל הצדדים. שמה זה הצדדים? גוף. משהו שבכל תורה אתה צריך לראות. מהו הכלל ומהו הגוף. מהו הראש ומהו הגוף. מה הכללים ומה הפרטים. ככה התורה בנויה. מכללים ופרטים. מראש וגוף. סימן יפה אנחנו יכולים לראות שפנים זה כלל. ועם ישראל הוא כלל לעומת אומות העולם. ויות והוא כלל אז הוא מבחינת 70 פנים. ומבחינת העולם הם 70 קצוות. וה-70 פנים זה גוי אחד בארץ. כי זה כלל. והכלל אין בו פירוד. כי הראש הוא אחד. והגוף הוא מפורד. ואומות העולם הם כנגד הגוף. ועם ישראל הוא כנגד הראש, כנגד הכלל של כל האנושות. ולכן, כל מי שנותן לגוף את החיות זה רק הכלל. אבל הם 70 אומות, שאין בהם חיבור. ועם ישראל הוא גוי אחד בארץ, כי אין בו פירוד, הוא כלל. בכלל אין פירוד. והראש אף פעם, הוא בבחינת זיווג תדיר דלא פסיק. שהוא אף פעם לא יתפסק. נצח ישראל לא ישקר. ועוד הרבה יוצא מהדברים הללו.
כל דבר נדבר במקומו בעזרת השם. שין כפר. דרך הזה. עברנו לעמוד קוף פייטט. דרך הזה, כאן ברנש הזה לבורך קשות, הוא הזה לימינה. והמשיכה לאירוח קדישה אלה מאלה. והאירוח סליג ברותה קדישה. את אחד הלילה, ולדווקא בגלושה אלה, זה לא הייתה דמיני. שין כבב, בורא, כאשר האדם הולך בדרך האמת, הוא הולך לימין. הוא ממשיך על עצמו רוח קודש העליון מלמעלה. מה זאת אומרת כאשר אדם הולך בדרך האמת? מהי האמת? דבקות באשם. אז הוא הולך לימין. למה לימין? כי ימין זה אמונה. ואמונה היא מתארת. הוא ממשיך על עצמו רוח קודש העליון מלמעלה. ורוח זה נעשה לו רצון קדוש להתייחד למעלה ולהידבק בקדושה העליונה שלא תיפסק ממנו לעולם, כי האמונה יוצרת קשר, קשר נצחי. עוד שין כפסיים, וכאן ברנש הזה לבורך ביש וסת אורחוי, הוא המשיכה לאירוח וסה עבד ולסתר שמאלה וסה אבלי וסה אבלי, כדעת אמר לא תתאמו בהם ונתמתם בם בדרכי הגוף, דרכי הגויים. אתה להסתאבה וסאבין לי שין כף זי. כאשר אדם הולך בדרך הרע, הוא דרכיו נטו מדרך הישר, הוא ממשיך על עצמו רוח טומאה שבצד שמאל. מה זה השמאל הזה? שמאל זה בחינת הרצון לקבל, זה בחינת צד הבריאה, צד הגוף. הוא מטמא אותו ונטמע בו, כמו שאתה אומר, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בהם. אבל לטמא מטמאים אותו, כמו המשפט ההפוך, הבא להיטהר מסיין אותו. פה לא מסיין, לא צריך לסייע. למה לא צריך לסייע? למה בקדושה מסיין אותו כשבא להיטהר מסיין אותו, ופה לא מסיין אותו, אלא מתמים אותו ישר? כי הטומאה ממילא קיימת אם לא מתארים. עצם המציאות שלנו היא מציאות של חטא שאנחנו עומדים בפני עצמנו, וצריך סיוע כדי לבוא להתאר, לא צריך סיוע כדי להתאמן. להתאמן ממילא נופלים, לא צריך סיוע כדי ליפול, כדי לעלות צריך סיוע. עוד שין כף חטא ותח הזה, ושאלת את המרנש האזיל באורך קשות, והמשיכה לרוח קדישה אליו ידבק בי פרה ויוליד ויפוק מיני לאלמה. מה שחלי קדושה אילה ויהיה קדיש בקדושה דמרי, כמו דכתיב התקדשתם ויתם קדושים כי קדוש אני. עוד שיל כף חטא הסולם, ובאורי בשעה שאדם הולך בדרך האמת, חוזר שוב לדרך האמת אחרי שאמר לנו בשין כף וב, אם אדם כאשר אדם הולך בדרך האמת, אמר לנו בשין כף זין כאשר אדם הולך בדרך הרע. עכשיו הוא חוזר לדבר על דרך האמת, הוא ממשיך עליו רוח קדוש שלנו מדבק בו, שזה הימין, הבן שיוליד ויצא ממנו לעולם,
הוא ממשיך קדושה עליונה. ויהיה קדוש בקדושות ריבונו. כמו שכתוב, והתקדשתם והייתם קדושים. ואם התקדשנו לא נהיה קדושים, אלא שאם התקדשתם, גם הצאצאים שלכם יהיו קדושים. לכן בא ואוסיף. עוד של כפתת. ואחד יהיו עזיל מסתר שמאלה, והמשך עלי רוח המסעבה, והתאבק בי, ברד ייפוק מיני לאלמה, והמשך עלי רוח המסעבה, הסתיים במסעבו דהו, סיטה. הסולם. וכשהוא הולך בצד שמאל, והמשיך על עצמו רוח התאומה, ונתאבק בו, מה כתוב? הבן שיוצא ממנו לעולם, הוא ממשיך עליו רוח תאומה, והתמע מהתאומה של אותו הצד. לכן צריך זהירות, שאדם תמיד ילך בדרך טוב, ואז יהיה יותר בטוח שאותה הסתרה לא תגיע אליו. ובכל הדברים הללו הוא אומר לנו מתחילת המאמר, בהמשך למאמר הקודם, שאדם ילך בדרך הטוב ולא בדרך הנחש, ודרך האמת ישמור עליו. ומה היא דרך האמת? רצון לבוא לקשר ולא רצון לנפרדות, כי זה עצת הנחש. שאלות חזרה. יש לנו מצב של שצריכים כן להזין מדי פעם את הצד הקליפה. השאלה שלי, מאיפה זה נובע ואיך אדם יודע מתי הוא כן צריך ליהנות כדי להזין את הצד הזה ולא להישבר פתאום? למדנו בזוהר הקדוש שיש את המלאך תאריקל, שיש לו 70 אמונים שהוא נותן אפשרות לתמה. אבל כמה מותר להתמה בעולם הזה? מותר או אסור? מותר לבן אדם לאכול גלידה אם זה לא למען שמו יתברך? או אסור? אם זה לא למען שמו יתברך, צריך לעשות כל דבר לשם שמיים. מה פתאום אוכל גלידה? מה פתאום הולך לעבודה? מה פתאום קונה בגדים? מה פתאום נוסע במכונית? הוא לא נוסע רק לדברי תורה. מה התשובה? מותר. כמה מותר? רק כדי להחזיק את העולם הזה, את סוג התודעה הזאת שנקראת העולם הזה. אבל אם רוצה מהעולם הזה יותר מזה, פה יש כבר ענייני רשות. כשאנחנו אומרים לתמה, בשום פנים ואופן אסור לעבור על הלכה ולומר, טוב, אני קצת מתמה את עצמי, כי התורה הייתי רק קצת לתמה את עצמי. אסור. אבל כמו נזיר שמוכן, שצריך תארה אחר כך, כי לא הלך לפי המטרה של ישמה, של ליהנות למען שמו יתברך, אבל ידע שלא יכול, אז איך לא יקדש את עצמו ביין? אבל לא עשה קידוש, אלא הוא נזיר. אבל אחר כך צריך להביא קורבן על זה. הדרך היא להתקדש. כמה מותר אתה שואל? כמה אפשר ואיך ידע מתי? הדרך היא, אם רוצה לראות בדרך טובה, ייקח מהעולם הזה רק את ההכרח, וכל השאר יקדיש לקדושה. כל אחד יש לו הכרח אחר. ככל שאדם גדל ורגיל יותר לעולם הזה, אז ההכרח שלו יכול להיות ש... ילך עבד לפניו הוא רחוב על סוס. וכל אחד לפי מקומו. אין בדיקה טכנית שאפשר לומר לך. על הלכה ודאי אסור לעבור, וכל אחד לפי מקומו. רק היה טוב שיבדוק את עצמו שגם מה שצורך שיכול גם לוותר עליו. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה הקשר בין הלילה לסילוק השכינה ולמוות? שאלה שנייה. מדוע צריך ליטול ידיים כשמקיץ משנתו, וכיצד זה פועל בפנימיות האדם?
שאלה שלישית. כיצד על האדם להישמר בכל אשר יפנה מצד נחש הרע? אפשר לשאול בין כותרת כזאת שאלות, מאמר והאדם ידע. שאלה ראשונה, מה הם עין פנים ומה הם עין קצוות שבתורה? שאלה שנייה, מהו הסימן להליכה בדרך אמת ומהו בדרך הרע? שאלה שלישית, מה הסימן בבנים אם הולך בדרך אמת או בדרך הרע? עד כאן היום, תודה רבה.